נורית, את עובדת בפיטר רויכט. כמה זמן? אני עובדת בפיטר רויכט 16 שנים. וואו, אז זאת אומרת, אני ואת מכירים כבר 16 שנים. כן, לגמרי. אני רוצה שתספרי קצת, מה מיוחד בין מוצרי פיטר רויכט למוצרים סטנדרטיים אחרים? מה שמיוחד ברהיטים של פיטר רויכט, שמדובר במוצרי פרימיום. כמו מה? ברמת הגימור מבחינת חומרים. איזה שמות? פנדי קאזה, ויז'ונר קוואלי, ראש בובואה, שזה רשת שמונה 260 חנויות ברחבי העולם. אנחנו נמנים מתוך ה-260 סניפים האלה, אנחנו נקראים ראש בובואה ישראל. מעבר לזה אנחנו גם מציגים עוד מותגי פרימיום כמו דיטרה איטליה, ויז'ונר, פנדי קאזה, ורסאצ'י, טרוסרדי. כמו שהבנת, איציק, רק במוצרי פרימיום אנחנו מתעסקים. מוצרי פרימיום, זאת אומרת, בוא נגדיר למי שלא מבין, זה מוצרים עדינים. שזה אומר שזה גם מבחינת המוצרים הם מוצרים עדידים מבחינת החומרים שלהם, אבל מבחינת האיכות היא מאוד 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 גבוהה, אבל כן צריך לדאוג, לטפל בהם בכפפות של משי. וואו, זה הגדרה יפה. אנחנו דיברנו על מה שנקרא ננו. לאחרונה זה מאוד פופולרי אצלנו, כל הנושא של... תני לי כמה מילים, למי זה מומלץ, מה... ננו זה מוצר למעשה שהוא אוטם את הבד מלקבל נוזלים, כתמים. זה מוצרים בטח רבים מכם יודעים שיש את הננו גם ברכבים, בזכוכיות הבנתי לאחרונה שעושים במקלחונים. אז אתם ממליצים ללקוחות שלכם לעשות את הננו? אני ממליצה בחום, לי אישית יש בבית ספה עם ננו, אז באמת זה אוטם את הבד, זה מומלץ לעשות את זה למי שבאמת הספות שלהם הם חומרים שעושים מבדים, גם אם נגיד שהם 100% כותנה וגם עם שילובים של כותנה וסינתטי, זה הופך את התחזוקה של הספה או כל פריט אחר שהוא מרופד בבד קל יותר. החיים הופכים קלים יותר עם ננו. עכשיו, סביר להניח שיצפו בזה גם הלקוחות של פיטר רויכט יגיעו לאתר האינטרנט שלנו ויצפו אולי בסרטון. מה את אומרת להם על הקשר שלנו בין קלינטק לפיטר רויכט של כל השנים האלה? כמו שאמרתי בהתחלה, יש לנו היכרות של 16 שנים במקצועיות. דרך אגב, אני יותר, אני 25 שנה, אני עוד... כן, אבל מה לעשות, אני פה רק 16. ההיכרות שלי איתך, כאילו... מעבר לזה שאנחנו בתור פיטר רויכט משתמשים בשירותים של קלינטק, למוצרים שלנו שמוצגים בשורום, אני אישית ממליצה לכל לקוחותיי, ויש לא מעט, זה ברמה שכבר הם משתמשים בך, בשירותים שלך. את שומעת את זה? את מרגישה את זה? לא מעט פעמים, ואני אישית גם. אז... נורית, קודם כל אני אומר לך תודה ושנמשיך לעבוד. אני מאחל לי לשנינו שנמשיך לעבוד כמו שאני מכיר אותך, עד הנשימה האחרונה שלנו, שנעבוד ונשרת לקוחות. הלוואי אמן. תודה רבה לך על הכל. שמחתי.